כולכם מוזמנים היום לחגוג את סדר ט"ו בשבט. היום זה יום י"ד בשבט, שהוא ערב ט"ו בשבט. על פי המסורת ט"ו בשבט נקרא לאורך הדורות 15 בשבט, והוא בעצם היום החג הכי ישראלי שיש. בשום מקום בתורה או במשנה לא הוגדר מעמדו כיום חג. גם לא קרה בו שום אירוע היסטורי, שום אירוע יוצא דופן. אך הוא הפך עם הדורות לחג, ועל כך נחוג את החג ונספר תוך כדי איך הוא הפך לחג. מט"ו בשבט במשך שנים הלך וקיבל צבעים שונים. הוא קיבל משמעות חדשות עם חלוף השנים, הוא פרץ מן החולין אל מעמד של חג. זהו חג של הצומח הארץ ישראלי, חג של השתרשות בקרקע, בנו אוכלים מפירותיה של הארץ. החג קיבל גם משמעות בקבלה, משמעויות מיסטיות, וגם חג ציוני של נטיעות בארץ ישראל. מהלך הסדר נאמר גם איך התפתח החג הזה. הסדר נקרא פרי עץ הדר, קוראים בספר לפניי, הסדר פרי עץ הדר, שהוא, הסדר הזה מופיע בתוך ספר קבלה מאוד אזוטרי, שלא ידעו מי חיבר אותו, מהמאה ה-17, שנקרא חמדת ימים, ובתוך הספר חמדת ימים מופיע סדר של המקובלים במאה ה-17 שנקרא פרי עץ הדר. אנחנו הלכנו בעקבות העקרונות של הסדר, וכמובן נתנו לו גוון ארץ ישראלי, גם של שירי זמר ארץ ישראלים ומדרשים נוספים, והתאמנו אותו לציבור הישראלי כחג שהוא לאו דווקא חג דתי, כי אנחנו לא מחייבים אף אחד לשים כיפה, למרות שיש כאן קידוש וברכות, אנחנו בכל מקרה כן נשים כיפה לאורך הערב, בגלל שיש כאן קטעים שיש בהם קדושה, ונשאיר את זה לשיקול של כל אחד. אנחנו עוברים לקרוא בסדר, ואני קורא את הקטע הראשון. תקראו את סדרי ט"ו בשבט, סדר ש... חיברנו אותו כבר לפני 20 שנה, וכל שנה אנחנו חוגגים אותו במסגרות שונות. היום הזה, י"ד בשבט, ערב ט"ו בשבט, היום הזה אילנות ופירות שרים הלל, וכל עשב ועשב יש לו ניגון מיוחד משלו. לפנים בישראל כינו ראש השנה לאילנות. ולמה זכו אילנות לראש שנה מיוחד להם? ראו האילנות שניתן ראש שנה לבני אדם ואמרו, כתוב בתורה כי האדם עץ השדה. שם אדם מעץ ועץ לאדם, אם כך, מה אדם יש לו ראש השנה, אף עץ מדין שיהיה לו ראש השנה. זה תקופת ביאליק, המקום הזה עד 1957, עד שהקימו את היכל התרבות בתל אביב, זה היה משכנה של התזמורת הפילהרמונית, בוודאי חלק מכם, גם אני אישי, הייתי פה בקונצרטים לנוער של התזמורת הפילהרמונית, ב-57 הוקם היכל התרבות לא רחוק מכאן. לא רחוק מכאן, קיים בית ספר שנקרא בית ספר אחד העם, ברחוב אחד העם, ובבית אחד העם הזה היה אירוע בט"ו בשבט, שחלפו את בית אחד העם בט"ו בשבט, ומי שהיה הבוגר המרכזי בט"ו בשבט ב-1928, היה לא אחר מאשר כאן נחמן ביאליק, אמרנו שהוא עבר לכאן ב-1924, ב-1928 הוא כבר היה מוותיקי היישוב, הוא היה כבר 4 שנים בתל אביב, אז הוא כבר חנך את בית אחד העם, שהיום זה בית ספר אחד העם שעבר גם עם כל מיני גלגולים, אבל הבניין חי וקיים. ומה הוא חלם שיהיה? זה היה לפני הקמת הר שם, שנה, שנתיים לפני הקמת הר שם. רגע, אני מציע, גברתי, זה מפריע לנו, גברתי. זה מפריע. לא נהנה, ולכן אני עומד לסיים. אני מקווה שהוא יאהב יותר את הפירות היבשים. בכל אופן, יש מי שייכנס כמובן לגוגל וימצא את ביאליק בט"ו בשבט, ימצא את הנאום של ביאליק בט"ו בשבט לפני 90 שנה, 91 שנה, כאן, לא רחוק מאיתנו, כמה מטרים מאיתנו. יותר 90. 90 אמרת, עושים. 91 שנה. לא, 89 אולי, לא? אוקיי, לא משנה. את החשבון נעשה אחר כך. כן. אני רק אומר את המשפט האחרון של ביאליק, יש פה נאום שלם, כיוון שהנכד פה לא מבסוט מהנאום של ביאליק או מהנאום שלי, אז אני אסיים רק במשפט האחרון של ביאליק שאמר אותו כאן בבית אחד העם. מכאן ולהבא יהיה המקום הזה, בית אחד העם, הוא אומר, הוא
התקבל גם לבית אוהל שם, אני מניח. ככה הוא הגדיר את זה, בית כנסת לבקשת תחבולות לעבודה התרבותית, ולעשות יסודות חובה לכל ישראל, אשר לא ימצאו אנשים שיזלזלו בהם בלתי עם אלה שאין להם חלק באלוהי ישראל. זאת אומרת, גם כשזה היה ענייני תרבות כלליים, הוא קרא לזה בית כנסת לתחבולות תרבות. זה מצא חן בעיני המשפט הסיום הזה, ואני מביא אותו לידיעתכם. אז ט"ו בשבט שמח וכל טוב. אוקיי. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אף על פי שתמצאו אותם מהכל טוב, לא תאמרו נשב ולא ניתן, בקטע ידוע באמת, אני מכיר אותו, אלא הבו זהירים בנטיות שנאמר, ונטעתם כל עץ מאכל. כשם שנכנסתם ומצאתם נטיות שנטעו אחרים, אף אתם היו נוטעים לבניכם. והיום כבר אפשר להגיד לנכדכם ולנכדכם וכל טוב. תזכרת העמדי כעצמם. תזכרת עברי את הקטע הבא. ארבעה ראשי שנים הם. באחד בניסן, ראש השנה למלכים וירקלים. באחד באלול, ראש השנה למעשר והמה. אחד בתשרי, ראש השנה לשנים ולשמיטים וליובלות ולנטיעות ולירקות. באחד בשבט, ראש השנה לאילנות, כדברי בית שמאי, ובית הלל אומרים, בחמישה עשר בוך, מסכת ראש השנה. אומרים מעשר ולא מעשר, כי זה סמכות, וכאלה תקנו אותה, אבל כך צריך לומר. טוב, כאן אני רוצה שוב להעיר הערה חשובה לתולדות החג, בעקבות הקטע שקראתי, תפארת. חשוב שתבינו איך נוצר החג. המשנה הזאת היא בעצם ההתחלה של חג האילנות, כי נקבעו כאן ארבעה ראשי שנים, בתוכם נקבע ראש השנה לאילנות. כלומר, מדובר ביום מנהלי, יום שנוגע למיסים ששולמו מפירות האילן, יום קובע לפתיחת שנת המס החדשה. והנה, יום מנהלי הפך עם השנים ליום של חג, כי המושג ראש השנה לאילנות הוא מושג טעון ומיוחד, ומהצירוף הזה נולד חג. מהצירוף ראש השנה למעשר בהמה לא יכול לצמוח חג. אבל הצירוף הזה המיוחד הדליק את המקובלים במאה ה-16 וה-17, הוא התקשר אצלם לתיקון אילן הספירות בקבלה בתפיסה המיסטית, והיום הזה הוא גם הפך מאז המאה ה-17 לתיקון קבלי וליום של אכילה מפירות ארץ ישראל. אני מוכנים לצאת את זה כל מקטע על היין. למה נמשאים דברי תורה ליין? לומר לך, מה יין? אין מתקיים אלא בפחות שבכלים, בפחות שבכלים כך, דברי תורה אין מתקיימים אלא במי יש דעתו שפלה, מסכת תענית. ועכשיו נאכל מפירות שבעת המינים שנאמר ארץ חיטה ושעורה, לחם תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, ודבש משמעו תמרים. זה ממש הקידוש המקורי, זה חלק מהקידוש המקורי של פרי עץ אדר, הקידוש בסדר של המקובלים במאה ה-17. ויהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שפרוח סגולת אכילת הפירות שנאכל ומברך עליהן, אתה, ואשר נהגה בסוד שורשיהן העליונים, אשר הם התלויים בנו, להשפיע עליהם שפע, רצון, ברכה ונדבה, גם האמונים והמשטרים האלה מתמלאים. Thank you.
קטע של הרב קוק שמראה על הקשר בין הדורות. אומר הרב קוק ככה: חשק נטיית אילנות נובע מחפץ הטבת הדורות הבאים, שעיקר תוקפו מובלט, בעץ החרוב, מתוך מאמרי הראייה 501. אנו נוטעים כדי להמחיש שהדור שלנו חושב גם על הדור הבא, לא שוכח לרגע שהדורות הקודמים חשבו עלינו. זה רב שיח אמיתי של צמיחה ונתינה. אנחנו עוברים לפרי הבא בסדר על פי המקובלים, הזית. אנו הפרי השני הזית, נאכל מפרי של עץ הזית, נביא לחמנו בשמן זית, ברוך אתה אדוני, אנחנו נאכל מפרי העץ. פרי העץ. מאוד קדוש, האתרוג, אתם רואים? מי שרוצה לשמור אותו לסדר ט"ו בשבט צריך לשמור אותו מיוחד מסוכות עד ט"ו בשבט, ממש בקירור, כדי שיהיה לך אתרוג לחג 15 בשבט, לחג ט"ו בשבט. זה ה... אגב, בדרך כלל ריבת אתרוגים זה טוב ליולדו, זה דבר טוב ליולדו. נריח את רחוב שקר של האתרוג, פרי עץ אדר מלמד שטעם עצו ופריו שווים. מהי אותו אילן שאכלו ממנו אדם וחווה? אמר רבי אבא אתרוג היה, שנאמר ותראה אישה כי טוב העץ, צאו ראה איזה אילן שעצו נאכל כפריו, אין אתה מוצא אלא אתרוג. כלומר אתרוג היה עץ אדר בגן עדן, בראשית רבה. המדינה הנפלאה שלנו. אז אמרתי, יש הרבה לאילנות, יש הרבה לעצים, אני אכתוב לפרחים. רקפות, כלניות ונרקיסים, הם ממש נס הניסים. להתבונן בהם בנסיכים, רק אתה ואני זאת יודעים. קוק קוק, עיניך הן רקפות, כה גדולות הן ויפות, שפתייך הן כלניות, מעוצבות לתלפיות. רקפות, כלניות ונרקיסים, הם ממש נס הניסים. כשאנחנו מתחבקים, הפרחים אז מחייכים. הם צובעים את ישראל במכחול הטבע של הערב. ועכשיו, עם הכלים שנתתי לכם, אז הלעם, ההמנון שחוזר, זה מנגינה. לה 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 לה. ועכשיו ארבע פעמים. לה, חם. שתיים, שלוש, ארבע. לה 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 ל
ניסים להתבונן בהם בין השיחים. רק אנחנו ואני זאת יודעים להתבונן בהם בין השיחים. רק אנחנו ואני זאת יודעים עיניך אין רק אפור כה גדולות הן ויערות שפתייך הן כלניות מעוצבות לתלפיות.